וואו! מסלול אופניים, פותחת עליי דלת, כל הכבוד. זה מסלול אופניים. מסלול אופניים, אתם מפגרים? מצויר אופניים על זה. מצויר אופניים. זה לא בדרכה, מצויר פה אופניים. תסתכלי על... תסתכלי, בואי אני אראה לך. בואי אני אראה לך. מה זה? בוא, מה זה? מה זה? למה מצויר פה אופניים? למה מצויר פה אופניים?